טוב, אז שלום לכולם, לכל הצדיקים והצדיקות, עמוד קנ"ו בתניא קדישא. אז אומר לנו, אני קודם אקריא ואחר כך מסביר, אז אומר לנו אדמו"ר הזקן, והיינו הטעם, לפי שאי אפשר לנברא להשיג כלום. אני חוזר על זה, והיינו הטעם לפי שאי אפשר לנברא להשיג כלום במהות אלוקות, האלוקות, שהוא הבורא, ובלי השגה אין זו הלבשה ותפיסה ודבקות אמיתית, מה שאין כן האתרוג על דרך משל, חיותו נמשך ונשתלשלה ממהות חיצוניות דקלים דנוקבה, דזיר אנפיל דאצילות, שהוא בחינת אלוקות, כמו שכתוב בעץ חיים, שכל הפירות הן באצילות, כי למד כלים, והצילות ירדו לבריאה יצירה עשייה, ואין עשרה מאמרות שבהם נברא עולם, על ידי התלבשות בנוגבד עשייה, מהות במהות, כי הכלים והצילות נעשו נשמה בעשייה שבחינת אלוקות ממש. ובאצילות יהיו וגרמו אחד, המעציל והנאצל. על ידי התלבשות מהות הנשמה במהות הכלים, דנוג דה עשייה, נתבע אתרוג, נמצא כשתופס האתרוג ומנענעו, כי הלכתו בחג הסוכות, הרי זה תופס ממש חיותו המלובש בו מנוג דאצילות המיוחדת באור אינסוף המאציל ברוך הוא. אז כמו שאתם יודעים, הפרק הזה הוא פרק מאוד קשה, כי חוץ מזה שזה חסידות, זה המון קבלה. אז אנחנו מתקדמים איתו לאט לאט עם הפרק הזה, ונבין כמה שאנחנו יכולים, ומובן שכמה שלומדים יותר, יודעים יותר, אבל המושגים של הקבלה אני לא אכנס, אני רק אכנס למושגים של ה... למושגים של החסידות. אז איפה שלא כל כך מבינים, לא נורא. לומדים, לומדים, גם כשאני התחלתי ללמוד תליה לפני עשרות שנים, לא הבנתי כלום. וברוך השם כבר כמה וכמה פעמים סיימנו את התניה, ללמוד וללמד, אפילו הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו ללמד ברדיו את התניה, כולו. במשך חמש שנים סיימנו את התניה. והנה עכשיו בשיעור הזה, שזה השיעור המקורי, של החבר'ה שלנו, זה, אנחנו כבר לומדים מעל שבע שנים, ועכשיו עוד כמה פרקים מסיימים, ועוד כמה שיעורים אנחנו מסיימים את כל התניה, סיבוב נוסף. אז לא להיבהל מהמונחים של הקבלה, מה שלא מבינים, לא מבינים. זה כמו תינוק, שאמא שלו מניקה אותו. אז הוא חוקר איך החלב של אמא שלי נוצר, הוא צועק, ואמא נותנת חלב, וזה, הוא מסתדר עם זה. אותו דבר פה. אנחנו במונחים של קבלה, אנחנו כמו תינוקות. אז מקבלים מה שמסבירים, ומה שלא מבינים, לא מבינים, העיקר שיונקים, העיקר ששותים את החלב. אחרי זה נתעמק, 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 גם נבין. אז אני עוד פעם אומר, לא להיבהל מהמושגים של הקבלה, ויש פה הרבה מושגים של קבלה, זה פרק מאוד קשה, זה, אבל שער התניה הוא לא ככה. אז לגבי מה שכן אנחנו יכולים להבין, אז הוא אומר לנו ככה. והיינו הטעם לפי שאי אפשר לנברא, אני חוזר שורה אחורה, ומה שכתוב וראית את אחוריי הוא בדרך נבואה דווקא, שהוא התפשטות הגשמיות, כמו שכתוב בראה מאמנה פרשת משפטים. עמוד קנ"ו בתניא, קנ"ו, אז ככה, איך יש השגה באלוקות? השגה באלוקות יש רק בנבואה או ברוח הקודש, אבל תכף נסביר את הדבר הזה. בנבואה, מה זה נבואה? ערב טוב לכולם ולאילנה גם כן. בנבואה, הנביא רואה חזיון. סתם דוגמה שכתוב בנביאים, הוא רואה סיר נפוח. אז הוא לא מבין מה שזה סיר נפוח. רק שבנבואה, הנביא שרואה את החזיון, הוא גם מקבל את ההסבר, ואז הוא מסביר, הקדוש ברוך הוא מסביר לו מה הוא רואה. עכשיו,
באלוקות, במהות אלוקות, מה זה, מי הוא הקדוש ברוך הוא, מה זה אלוקות, זה אין לנו שום השגה. למה אין לנו שום השגה? כי אנחנו מוגבלים בחומר, אנחנו מוגבלים בחומר, וחומר לא יכול להבין משהו לא חומר. דוגמה מוחשית על פי שכל. הרי מה אנחנו מוגבלים? יש לנו שש קצוות. מה עם הקצוות שיש לנו? צפון, מזרח, דרום, מערב, מעלה, מעלה, כמו קוביה. אנחנו כמו קוביה. יש לנו שישה ממדים, ויש לנו חושים, חוש הראייה, חוש השמיעה, חוש הריח, חוש הטעם, חוש המישוש. עכשיו יש לנו כוחות שאין להם הגדרות, הלב פועם, הקיבה עובדת, הכליות עובדות, ברוך השם שיהיה אצל כולם בבריאות איתנה, וכן, קונטרס אחרון עמוד קופנון וב. ואנחנו מוגבלים במקום וזמן. וכבר הסברנו אתמול, והרבה פעמים בשיעורים, שהרמב״ם מסביר לנו, כן, זה החלק הכי קשה בתניה, נכון? נתקדם מה שאנחנו מביאים. או, ליה, ברוכים הבאים. הייתם חסרים לנו, ליה. אז אנחנו מוגבלים בזמן ומקום. זמן זה ספירה של תנועה. אז כבר נתנו את הדוגמה, בטריה. הבטריה הזאת זזה או לא זזה? בטח שהיא זזה. כל האלקטרונים בתוכה זזים במהירות, כמעט מהירות האור. הבטריה הזאת כולה זזה. וכמה חלל יש בין הפרוטון, נוטרון, לבין האלקטרון? כמה מקום יש? 99.99999 וה-0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, המון אפסים אחד, זה כבר אין, זה כבר לא מקום, זה כבר חומר. אז הרוב זה ריק. מה שאתם רואים אותי, אני 99.999 ריק. אז למה אתם לא רואים את החורים שבי? מפני שהאלקטרונים רצים לכל הכיוונים, והם רצים בכזאת מהירות, אז אי אפשר לראות את החור, ונתתי לכם את הדוגמה כבר אתמול, והרבה פעמים לפני זה מאוורר שמסתובב, אז יש לו שלוש כנפיים או ארבע כנפיים, אבל כשהוא מסתובב רואים רק כנף אחד. אותו דבר פה, האלקטרונים מסתובבים במהירות אדירה, ומה מיליונים? טריליונים כפול טריליונים כפול טריליונים של אלקטרונים, ואז לכן זה נראה חומר, אבל באמת אנחנו בנויים מחורים. זאת אומרת, אל מי אני מדבר עכשיו? אני מדבר אליכם שאתם 99.99999 ועוד ועוד ועוד, חור, אני מדבר עכשיו אל חור. אז אם אנחנו נתנו את המשל הזה של חור, בשביל מה אני צריך להיות חור? נו, בוא נראה מי על ידי התבוננות יגיד לי למה... מה זה מזכיר שאומרים חור? מה זה מזכיר בבריאה בעולמות שאומרים חור? מה זה מזכיר? מזכיר את החלל, נכון? או, כל הכבוד. כל הכבוד לצדיקות שזוכות את החומר יפה. ביטול, ביטול. הרי אני, 99.9999 ממני זה חור. זה לא אני. אז הרוב אצלי זה ביטול. הרוב אצלי זה כלום. ותראו כאפס, אפס, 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 ועוד המון אפסים בסוף אחד, כמה מתגאה. מה זה? איך אדם... יפה, כל הכבוד, אילנה. איך בן אדם שהוא סך הכל אפס, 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 אחד של חומר, עוד מתגאה. גאווה. ישות, איך זה? אתה הרי כלום, אתה כולך חורים, רק יש כטיפה חומר. זה נכון אילן, אבל יש עוד דבר, שכל אחד מאיתנו יש לו נפש אלוקית ונפש הבהמית,
והנפש הבהמית רוצה להרגיש, מי זה הנפש הבהמית? אני, הישות שלי, הישות שלי, הישות שלי. ומה מפריע לי? הישות של השכן שלי, הישות של החבר שלי, הישות של אשתי, מתי שאני מתווכח איתה, וישות שלה מפריע לישות שלי. אבל, אנחנו חתיכת חור גדול. אדם מסתכל על עצמו והתבונן בזה, אני חור גדול. יש לי קצת חומר, מעט מאוד חומר. תשעים ותשע, נקודה תשע, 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 מני זה חור. אם נצליח לקחת את כל כדור הארץ ולצמצם את הרווחים בין הפרוטון ניוטרון לאלקטרון, אז כדור הארץ יהיה בגודל של כדורסל, אבל כבד כמו כדור הארץ. אז אם ניקח אותי, ירון, ונצמצם אותי את כל הרווחים שבי, אני אהיה ראש של סיכה. ראש של סיכה. אז ראש של סיכה, מה אתה מתגאה? ראש של סיכה. נמלה יותר גדול מזה. אז ראש של סיכה, מה אתה מתגאה? אז יש בנו נפש בהמית. והנפש הבהמית היא מסתירה לנו על האלוקות. כשאדם יעמוד מול הראי שלו, אחרי שהוא רב עם אשתו, אשתו רבה איתו, לא משנה, והוא יגיד לעצמו, חור, מה אתה מתגאה לאשתך? הוא יצדק או לא יצדק? הוא יצדק ב-99.99999. חור, מה אתה מתגאה? מדהים, לא? זה התבוננות מדהימה, ההתבוננות הזאת. למה? אני מרגיש את עצמי, ובפרט אחרי הצ'ון של שבת, אני עוד יותר מרגיש את עצמי. גם הצ'ון של שבת זה רק 99, זה רק 0,0,0,0,1 צ'ון, וכל היתר זה... כן, עדן, אין תרופה, אבל אמרתי לך מה התרופה על פי רוחניות. נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי. תעשי מפצועים של נרות שבת קודש ותראי ניסים ונפלאות בעזרת השם יתברך. יפה לי, מה שכתב זה נכון מאוד. מה שליה כתבה זה נכון מאוד. מה נכון? שאנחנו יותר רוח מחומר. ולא רק בחומר אנחנו יותר רוח מחומר, אלא גם ב... רוחניות, אנחנו, גם, יפה אילנה, גם ברוחניות אנחנו יותר רוח מחומר, כי הנשמה הרבה יותר חזקה מהנפש הבהמית. נשמה זה חלק אלוקה ממעל, נשמה זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכך. זה עוד סיבה, איך אני מתגאה כשהקדוש ברוך הוא בתוכי? איך אני בכלל רב עם אשתי כשהקדוש ברוך הוא בתוכי? הרי הקדוש ברוך הוא גם בתוכה. אז מה הבעיה של כל הדברים האלה? הנפש הבהמית. שהנפש הבהמית, איפה הקדוש ברוך הוא? אין הקדוש ברוך הוא. חבר'ה, למה קיבלתם תור? לא קיבלנו תור. וואי, הוא עשה לי וזה, אני דואגת מה יהיה, מה יהיה. אני בכלל לא דואג, הקדוש ברוך הוא בכל מקום. אז בנבואה ורוח הקודש רואים מראה. רואים מראה, אבל לא מבינים מה שרואים. אבל יחד עם הנביא, יחד עם כל הנביאים שהיו בעם ישראל, והיו מיליונים של נביאים, אבל בתנ"ך יש לנו רק את ה-24 ספרים, כי זה נבואות שהיו נזקקות לעתיד. אבל היו מיליונים של נביאים בעם ישראל, היו בית ספר לנביאים. כמו שאחד הולך לבית ספר למלאכה, אז היה בית ספר לנביאים. כתוב פסוק, גם שאול בנביאים, כי שאול הצטרף לנביאים, ומה צריך לנבואה? דבר עיקרי? איזה תכונה עיקרית שצריך לנבואה? מה הדבר העיקרי שצריך לנבואה? ענווה, לא? כן, ושמחה. שמחה. כן.
שמחה. אז זה לא טעות, כי כבר עשינו סדרה של שיעורים על ענווה. שמחה מביאה ענווה, ענווה מביאה שמחה. זה עיגול שאחד מגדיל את השני. ככה זה. והפוך, דיכאון מביא גאווה, גאווה מביאה דיכרון. ואמר לכם כבר מה כתוב בספרי חסידות. כשאדם מתאבד, למה הוא מתאבד? למה הוא מתאבד, מי יגיד לי? אוהב את עצמו. עודף אהבת עצמו. אני מאוד אודה לצדיקות היקרות לכתוב את התשובות. אנחנו ממתינים ותוכלו תמיד לכתוב, כי ברוך השם. טוב, אז עוד יפה אילנה, כל הכבוד. עודף אהבת עצמו, אדם מתאבד. עודף אהבת עצמו. זה עלה לו לראש זה שהוא אוהב את עצמו. כן? אבל נכון? יפה מאוד. נכון? אז שאול שלח עם הנביאים, אז הם היו בשמחה והיו מנגנים. הנביאים היו מנגנים, בנבל וכינור. היו מנגנים. למה מנגנים? להביא שמחה. להביא שמחה. אם אתה עצוב, מה אתה עושה? כנס, שמע איזה שיר ככה מקפיץ. ואז אתה יוצא מעצבות. עצבות זה המדרגה הכי... נכון, דוד קרא היה לה, נכון. כל הכבוד טוב. אז עצבות זה האסון הכי גדול של הבן אדם. זה יותר גרוע ממחלה, כי זה מחלה נפשית. אז למה שכתוב אצלנו פה. והיינו הטעם לפי שאי אפשר לנברא להשיג כלום במהות האלוקות. אז הסברנו שאנחנו נברא, אז אנחנו חומר. הקדוש ברוך הוא לא חומר, ואין לו זמן. התחלנו להגיד מה הרמב״ם אומר שזה זמן. זמן זה תנועה של ספירה. אז שאלתי אתכם, האם יש פה תנועה? בטח שיש פה תנועה. כל האלקטרונים זזים כל הזמן, לכל הכיוונים, במהירות האור כמעט. אז איפה שיש תנועה, יש זמן. במקום אנחנו מקום, אנחנו מוגבלים במקום. הנה, אני 1.91 מטר, וכך וכך קילוגרמים, כמעט 1.91 מטר גם בעובי של הבטן. אז אני מוגבל במקום. אנחנו מוגבלים במקום, הקדוש ברוך הוא. איפה מתחיל המקום? אז לאלה שחדשים ואין להם עדיין את המושגים האלה, אז נתחיל להסביר את זה. יש לנו 4 עולמות של הקדושה, למעשה 5. זה אדם קדמון, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אצילות זה עדיין אלוקות. אדם קדמון ואצילות זה אלוקות. למדנו פעם את ההבדל בין אדם קדמון לאצילות. ומעל זה, זה הצמצום, זה הקו והחלל, שאיפה שקדוש ברוך הוא כביכול הסתיר את עצמו. מה זה צמצום באלוקות? זה במילה אחרת, צמצום שווה ענווה. ולמעלה מזה, זה עצמות ומהות של השם יתברך, מישהו. יש אור אינסוף, ומעל זה, זה עצמות ומהות. עכשיו, אחרי זה יש עולמות, בריאה, יצירה, עשייה, וכשמם כן, בריאה זה כבר, יש נבראים שם, רוחניים. החלות, ספירות, מלאכים, אחרי זה זה יצירה, אחרי זה זה עשייה, ואנחנו בסוף העשייה. אנחנו נמצאים במלכות דעשייה בעולם הגשמי הזה. עכשיו, מה העניין של העולם הגשמי הזה? רובו רע, והרשעים גוברים בו. אבל ברוך השם, התלמידים שלנו זה לא הרשעים. רשעים גוברים פה בעולם הזה, ואם מישהו לא מאמין לי, שיפתח חדשות. כל מקום בעולם שיפתח חדשות. הרשעים גוברים בעולם הזה. אז על מה באנו לעולם הזה? מה, לסבול? באנו לעולם הזה כדי שיצביעו עליך ויגידו יש אלוקים. דוגמה, והדוגמה שאני אוהב לתת אותה, אבל היות ויש פה חדשים ועדיין לא שמעו, אז אני אחזור עליה, ולאלה ששמעו כבר ישמעו עוד פעם. וזו דוגמה אמיתית שקורית כל הזמן. יש אלמנה
שאין לה כסף, וניתקו לה את החשמל. אז היום לחבר חשמל למישהו, אתה אפילו, הוא לא צריך שאתה תכיר אותו בכלל. הוא גם לא צריך להכיר אותך. איך מחברים חשמל ליהודי? מאוד פשוט. נתת לכם דוגמה, שאחד נסע, לקח טרמפיסט, והוא אומר לו, וואי, יש אלמנה שניתקו לה את החשמל, אני לא יודע מה עושים, מה עושים. הוא אמר לו, תראה לי רגע את החשבון חשמל שלה, הוא החזיק את, החשבונית. בימינו אתה אפילו לא צריך לרשום כלום. אתה לוקח את הפלאפון שלך, צלם את החשבונית, והוא הולך, והוא נשאר, מה עושים עם האלמנה. וזה שלקח אותו טרמפ, הלך למחשב, ומה כותבים? חברת חשמל, תשלום, ואז צריכים לכתוב שני דברים. מה המספר חשבון שלה, ומה ארבע ספרות אחרונות של ה... החשבון חשמל שלה, ואז תכתוב את כרטיס האשראי שלך, תכתוב את השם שלך, תכתוב את זה, עד שהוא הגיע לאלמנה, יש חשמל. האלמנה אין לה מושג בכלל מי חיבר לה את החשמל. האלמנה אפילו לא יודעת מי חיבר לה את החשמל, זה בסתר. אין לה מושג בכלל. אז מה האלמנה אומרת? האלמנה אומרת, ברוך השם יש אלוקים. אבל כשהיו רשעים ארורים, מפלצות נאצים בעולם, אז כשיש רשעים בעולם, מה שואלים? איפה אלוקים היה בשואה? אז עוד פעם אני מראה לכם את מה שהראית לכם כבר אלף פעמים ויותר. איפה אלוקים היה בשואה? הכל זה הקדוש ברוך הוא, הכל זה לטובה. הוא ניתקו לאלמנת החשמל, אוי, אתה חיברת לאלמנת החשמל, אתה גילית שיש הקדוש ברוך הוא בעולם על ידי המעשים שלך, והיא אפילו לא יודעת מי אתה, אין לה מושג בכלל אפילו מי אתה, היא אף פעם לא ראתה אותך. ויש הרבה חבר'ה פה, אתם יודעים שאנחנו גבאי צדקה, אז יש פה הרבה חבר'ה שמעבירים לי כל מיני כספים, לכל מיני דברים, לאלמנות, ליתומים, לאוכל, לאנשים שאין להם מה לאכול. אז אחד אין לו מה לאכול, הוא אמר לחבר שלנו משה, הוא אמר לו, אתה יודע, כשאני הולך למכולת, אז נותנים לי לאכול, אתה יודע מה נותנים לי? הם יודעים שאין לי כסף, אתה יודע מה נותנים לי? את הלבן שפק תוקף. נותנים לו את הלבן שפק תוקף, זה יכול להיות בקולקל ולעשות לו קלקול קיבה. את הלבן שפק תוקף נותנים לו. אז יש פה, עכשיו, בתוך השיעור הזה, יש צדיקות, וצדיקים, שמעבירים לנו את הצדקה לעמותה, ואנחנו מצלצלים למכולת, ומשלמים, בכרטיס אשראי, מהכסף שהיהודי, היהודייה, הצדיקים תרמו, ואז החבר מצלצל לה, הוא אפילו לא מכיר אותך, זה שאין לו מה לאכול, הוא אומר לו, לך למכולת הזאת, יש לך סכום כזה וכזה לשבוע הקרוב. והוא משתגע, מאיך זה? הקדוש ברוך הוא. מי גרם שהוא יגיד שזה הקדוש ברוך הוא אתה? זה העבודה שלנו בעולם. וכמה שהמצווה היא יותר בסתר, ככה המצווה יותר גדולה. יש פה המון צדיקים וצדיקות שכל הזמן מעבירים לנו כספים לאלמנות, יתומים, נותנים לו אוכל. הוא קונה מה שהוא רוצה, ויש לו חשבון, ויורד לו מהחשבון. פה בקבוצה של הצדיקים והצדיקות, פה אין לכם מושג כמה אלמנות, וגם עדן כותבת שהיא קיבלה. ועדן, קיבלת גם סוכריות, את זה סיפרת לצדיקים? אני יכולה לספר? לא, ולכתוב. בסדר. אז זה התכלית. אילנה, הלך אני צריך לשלוח מסעית של סוכריות. אז זה התכלית.
זה התכלית. התכלית הוא שיצביעו עליך ויגידו יש אלוקים. ובכלל לא יודעים כשאתה חיברת את החשמל, ובכלל לא יודעים... והם בכלל לא יודעים שהאוכל זה מי שלח את האוכל, אז מה הם אומרים? יש אלוקים. זה התכלית, זה התכלית, שיש אלוקים. אז בן אדם מוגבל, ואנחנו 99.999 חור, לא חומר בכלל, לא יכול להשיג אלוקות. איזה אלוקות אנחנו לא יכולים להשיג? מהות. מהות, מהו אלוקים, מהו עצמות ומהות, זה אנחנו לא יכולים. מי יגיד לי מתי אנחנו כן נשיג אלוקות? באיזה שלב אנחנו כן נשיג אלוקות? באיזה שלב אנחנו נשיג אלוקות? אתם יודעים את זה. עוד קדימה, עוד קדימה, עוד קדימה, עוד קדימה. נו. שנייה בביטול. כן, אבל באיזה שלב, מתי נהיה בביטול, יפה מאוד, תחיית המתים, כל הכבוד. בתחיית המתים אנחנו נשיג אלוקות. בבית המקדש גם, אבל בתחיית המתים הרבה יותר. ואחרי זה עם ההתקדמות של האלפים, של השנים, עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. היום אפשר להשיג אלוקות על ידי ביטול. על ידי ביטול. הצדיקים האמיתיים, יש להם גילוי אלוקות, אבל לא מהות ועצמות של השם יתברך. הצדיקים האמיתיים, יש להם גילוי אלוקות. בבית המקדש היה גילוי אלוקות. גם יהיה, עוד מעט, עוד אותו. אבל אנחנו לא יכולים להשיג מהות. בסדר. אבל יהיה זמן, שנגיע לזמן הזה. אני זוכר שהייתי ילד, כל הזמן חשבתי, וואי, עוד כמה זמן אני אהיה בצבא, עוד כמה זמן אני אהיה בצבא. היום כשאני מסתכל, מתי הייתי בצבא? לפני 44 שנה. אז מגיע הזמן הזה. כל דבר, הזמן לא נעצר. בעזרת השם, גם זה יגיע. גם זה יגיע. אז ככה. עכשיו, גם הצדיקים שיש להם השגה באלוקות ותפיסה באלוקות, אבל אין להם תפיסה במהות של הקדוש ברוך הוא, במהותו ועצמותו של הקדוש ברוך הוא, בזה אין להם תפיסה. בזה אין להם תפיסה. מהותו ועצמותו של הקדוש ברוך הוא, מי שהוא מהות, זה רק הוא יודע. עצמותו ומהותו זה רק הוא יודע. אז זה מה שכתוב פה. והיינו אתה, לפי שאי אפשר לנברא, להשיג כלום במהות האלוקות, שהוא הבורא, ובלי השגה אין זו הלבשה ותפיסה, דבקות אמיתית, אז בלי השגה במהות, אז אפילו הצדיקים האמיתיים, שיש להם תפיסה מסוימת, זה עדיין לא דבקות אמיתית. אבל יש פה פלא גדול. כל המצוות, תפילין, אתרוג, כשאנחנו מניחים תפילין, כשהאישה מדליקה נרות שבת, במה היא תופסת? מה היא תופסת באלוקות? מה היא תופסת? במהות של הקדוש ברוך הוא, למה? כי מי ציווה להניח תפילין? הקדוש ברוך הוא. אז התורה היא חוכמתו של הקדוש ברוך הוא, והמצוות הם הרצון של הקדוש ברוך הוא. אז שאני מניח תפילין, אני עושה את הרצון של הקדוש ברוך הוא, גם כדאי לכוון את זה, להגיד, למה אני מניח תפילין? כי השם ציווה, שם רוצה. אז שאני עושה, מניח תפילין, אז אני והקדוש ברוך הוא נהיים דרך המצווה דבר אחד. דרך מילוי הרצון של הקדוש ברוך הוא, כי הרצון של הקדוש ברוך הוא וחוכמתו, זה דבר אחד איתו, מה שאין כן הרצון והחוכמה שלנו זה לא דבר אחד איתנו. עובדה שעכשיו אני רוצה ככה, אחרי זה אני רוצה ככה, יכול להיות באותו זמן. אני הולך למרכז לאכול משהו, ואז אני רוצה פיצה, לא, אני רוצה בשר.
מה שלומך, שמעון? אנחנו באמצע שיעור, אתה נכנס אלינו לשיעור, שמעון? לא, אני לא יודע, לא מגיע לזום, אתה צריך לזום, אני לא רוצה להגיע, לא יודע למה, צריך לשמע, לא צריך את האימייל לעשות? לא, אתה צריך ללחוץ על זה ולהיכנס, אני שולח לך עכשיו. צריך לעשות, סליחה רגע, צדיקים יקרים, רק רגע. כן. מה זה תורה? תורה זה החוכמה של הקדוש ברוך הוא, אבל התורה שיש לנו למטה זה רק נובלות חוכמה, ועל זה למדנו הרבה שיעורים מה זה נובלות חוכמה, אני לא נכנס לזה עכשיו. אז באדמור האמצעי למדנו מזה המון. והחוכמה כמו שהיא, תורה כמו שהיא אצל השם יתברך זה שעשועים. מה שעשועים? יפה, כל הכבוד, כל הכבוד. יפה. עדן, ממש מגיע לך שתי סוכריות, עדן. כל הכבוד. אז התורה כמו שהיא למעלה, זה שעשועים אצל הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, במה הקדוש ברוך הוא משתעשע בתורה? אז תראו לכם איזה תורה זה. המגלה העמוקות, השם שלו היה שנייה, אני אגיד לך רבי נתן נטע שפירה. רבי נתן נטע שפירה, מי שיכול להדליק נר, זכות גדולה. אז ככה, כן, נתן נטע, נתן נטע שפירא. אז ככה, כשאנחנו לומדים פשט, אז פשט זה שור שנגח את הפרה, השור שלי נגח את הפרה של השכן ועשה לה נזק, אז כמה צריך שלם? זה על פי פשט. אבל בתורה יש רמז, דרש, סוד. ברגע שנכנסים לסוד, אז מתחילים כבר להתענג על התורה, פרדס יפה לנו. וכמו שאתם לומדים איתנו, אדמור האמצעי, שזה החסידות הכי גבוהה, די למד המשיח כשהוא יבוא. אז אנחנו תופסים רק טיפה מניה מוקיינוס ממה שכתוב שם. כשיבוא המשיח נתפוס הרבה יותר. אז אתם, אני עוד לא כתבתי את ההודעה שמתחיל השיעור, כבר כולכם בתוך השיעור, איך זה? אתם לא רוצים לוותר אפילו על רגע אחד של התענוג האלוקי של למידת החסידות. אתם רואים הרי, כשאנחנו לומדים אדמור האמצעי, או לומדים פה טניה קונטרס אחרון, שזה חומר קשה ביותר, אז מי שחומר קשה לוקח את הספר, סוגר אותו ולא מבין, לא מבין, לא מבין, לא מבין. אבל פה אתם לומדים אלוקות, אז האלוקות עוד, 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 כי זה אור, זה אור אלוקי, זה אור אלוקי, זה, ואתה מרגיש, אפילו שאתה עייף, הנה כמו שכתבה אילנה, אפילו שאתה עייף, זה מחיה אותך. יפה מאוד, עדן. מה שלום הרופא, עדן? תמיד תלכי לרופא רק לשאול מה שלמה, לא מה שלומך. שתהי בריאה תמיד. אז כולנו ככה, גם אתם. אז איך זה? חסידות כזה, חומר כזה, שאם אתה לוקח את החומר בלי הסבר, אתה זה, סיני את זה יותר קל מזה, אם אתה לוקח את החומר בלי הסבר. סיני את זה הרבה יותר קל מזה. ואף פעם לא למדנו סינית. אתם יודעים, בבריתות, שמישהו שואל אותי, עוד כמה זמן אתם גומרים שאנחנו כבר יוצאים מהחדר ניתוח, אז אני אומר לו, תספור עד 1,000 בסינית. ואז רק סיימנו.
אז החומר הזה שאנחנו לומדים יותר קשה מסינית. ועם כל זה תענוג. זה הנשמה, הנשמה מתענגת, הנשמה מתענגת, מתענגת, הרבה יותר מכל התאוות. נמצאים, כשלומדים חסידות, נמצאים בגן עדן, לא רוצים להפסיק. אפילו שהשעה 11 מגיע, אבל לא רוצים להפסיק. טוב, בוא נתקדם. עכשיו, מה קורה באתרוג? מתי יש אתרוג? באיך סוכות. לוקחים אתרוג. אתרוג זה פרי, מאוד דומה. יפה, כל הכבוד. מאוד דומה ללימון. היום ראיתי את הגדילה של הלימונים שלי, אז ממש, בהתחלה זה נראה ממש כמו אתרוג לגמרי, אתרוג כמו הלימון. ממש אותו דבר. אתה לוקח פרי, ועוד לוקח איזה לולב, ועוד ערבות, ועוד הדסים, ועם זה מקיים אלוקות, של קידשנו במצוותיו. מה קורה על ידי זה שאנחנו מנענעים בלולב, ובארבעת המינים, קידשנו, אנחנו מתקדשים. של קידשנו במצוותיו, אנחנו מתקדשים. אז השאלה המתבקשת זה, מה, אתה רואה את זה שאתה מתקדש? לא. מה אתה בונה לעצמך? את תחיית המתים, לא את הגן עדן. גם הגן עדן העליון, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, יוסף, כולם יקומו, יצאו מגן עדן ויעלו לתחיית המתים. על גן עדן לא כולם מקבלים. גן עדן מקבלים רק מי שלמד תורה, עשה מעשים מאוד מאוד גדולים. אז מה? אז אין תקנה? לא, תחיית המתים כולם מקבלים. על זה כתוב, אפילו רשעים שבישראל מלאים מצוות כרימון. גן עדן העליון זה בבריאה, גן עדן התחתון זה ביצירה. גן עדן התחתון זה ביצירה. אבל יש בזה הרבה דרגות, כי יש גם גן עדן, גן עדן הארץ בעולם העשייה. אבל גן עדן, ודאי. אבל תחיית המתים, שזה הרבה יותר מגן עדן, שאפילו האבות ומשה רבנו יעלו מגן עדן העליון, יעלו לתחיית המתים. תחיית המתים כולם יקבלו, אפילו רשעים שהיו בישראל. כי כולם, אפילו רשעים שבישראל, מלאים מצוות כרימון. אתם רואים איזה אחד רשע וזה, אבל איזה כיבוד אבהם יש לו. מה, זה הולך לאיבוד? שום דבר בקדושה לא הולך לאיבוד. לא אמרתי שאין לנו גן עדן. לך יהיה גן עדן ענק, אילנה, את כבר חילקת 500,000 נרות, נרות שבת קודש, חוץ מזה את שליחה, ושליחה את ממילא את שייכת לרבא. מי ששליח שייך לרבא. אנחנו כפפה של הרבא, כפפה של הרבא. אז מה קורה באתרוג? האתרוג זה רצון של השם יתברך. ככה השם יתברך החליט שזה יהיה אתרוג. אולי יהיה אבטיח? לא, הוא החליט אתרוג. אולי אפרסק? לא. הקדוש ברוך הוא החליק אתרוג. ומתי אתרוג? דווקא בסוכות. אם תעשה אתרוג בפסח, זה מועיל משהו? כלום. תעשה אתרוג בפורים, זה מועיל משהו? כלום. על סוכות ככה השם החליט, ככה השם יתברך החליט. זה הרצון של השם יתברך. אז יהיה בזה הרצון של השם יתברך, זה אלוקות. אז אתה, כשאתה לוקח את האתרוג, ואת הלולה, ואת הדס, ואת הדסים, הדסים וערבות, אתה מנענע, ואתה עושה את המצווה שהשם יתברך, אתה שם תפילין אל היד, התפילין האלה זה היו קודם בהמה, זה אור של, אור של עגל. אם הוא קשר לפסח, למה לא לאכול? אבל לפעול את הפעולה של קידשנו במצוותיו, ציוונו על מצוות לולב, זה רק בסוכות, זה לא, אי אפשר בפסח. לאכול אתרוג, אם לא, הוא לא נגע בחמץ, אפשר לאכול בפסח, אבל זה לא מצווה. לא מצווה. מה, אין מצווה לאכול אתרוג. יש סגולה ללידה קלה לאכול אתרוג. שלמה, אם אתה רוצה סגולה ללידה קלה, תאכל אתרוג.
עד לענייננו. מצוות עונג ביום טוב, כן, אם זה, אם יש לך עונג לאכול אתרוג או ריבת אתרוגים, נו, זה טוב מאוד. רק שריבת אתרוגים זה טונות של סוכר. זה טונות של סוכר וקצת אתרוג. זה כמו שאנחנו עם האלקטרונים. זה 99% סוכר וקצת אתרוג. כן. אז מאיפה נמשך החיות של האתרוג? חיות אלוקית. אז הוא כותב לנו פה, אדמו"ר הזקן, מה שאין כן האתרוג על דרך משל חיותו נמשכה ונשתלשלה ממהות חיצוניות דקלים דנוק דזה, דאצילות, שהוא מבחינת אלוקות, כמו שכתוב בעץ חיים. כל הפירות הן באצילות, אז מה כתוב פה? בואו נתרגם את הקבלה ללשון קצת יותר מובנת שכתוב פה, אז מה כתוב פה? אז כתוב פה מאיפה האתרוג, מאיפה הוא מקבל את החיות שלו, אז כתוב שהוא מקבל את החיות שלו מחיצוניות דקלים, מי יגיד לי איזה ספירות זה חיצוניות? איזה ספירות זה חיצוניות? אתם יודעים את זה. איזה ספירות זה חיצוניות? נו, הספירות הכי נמוכות, כל הכבוד. לא, הקטע זה הכי גבוה. כל... נצח עוד יסוד, יפה מאוד. נצח עוד יסוד. זה הספירות הכי נמוכות. של מי? אז החיצוניות זה ספירת נצח עוד יסוד של מי? ממהות החיצוניות. יפה, כל הכבוד. כל... לא, הקטע זה הכי גבוה. אתם רצים גבוה מדי, צריך לה... לרדת עכשיו. יפה מאוד, כל מי שכתב מלכות צדק. ממהות חיצוניות דקלים דנוק, מי זה הנוק? מי זה האישה? המלכות, כל הכבוד. נכון, גם בינה, אבל פה מדברים על ה... יש יוד קי וו קי, יוד זה חוכמה, היי זה בינה, וו זה שש ספירות, והי האחרונה זה מלכות. אז מדברים פה על המלכות. מי זה המלכות של האצילות? זה השכינה. מי זה השכינה? השכינה זה הנשמה שלך, שלך, שלי, שלו, של כולנו. הנשמות של כולנו זה השכינה. אז זה המלכות האצילות. ומה היא עושה? היא יורדת לבריאה, יצירה, עשייה, והיא משפיעה להם. יפה. היא האחרונה של שם השם. יפה מאוד. אז אם ככה מדברים פה על נצח עוד יסוד, של הכלים, לא של האורות. יש אורות ויש כלים. נצח עוד יסוד של הכלים, של נוק, נוק זה המלכות, דזעיר אנפין, זה לא של המלכות שהיא השכינה, אלא המלכות של זעיר אנפין, שזה של השש ספירות, זה המלכות של הוו. זה המלכות של הוו. אז פה אתם יודעים שלזירן פין יש לו שתי שמות. יש לו שם יעקב ויש לו שם ישראל. כשמדברים יעקב וישראל זה הוו. מי האישה של יעקב? מי האישה של יעקב? רחל, יפה. זאת המלכות התחתונה ועוד אישה שהיא יותר גבוהה לאה, כל הכבוד. אז בספירות לאה יותר גבוהה מרחל. בספירות לאה יותר גבוהה מרחל. איפה שלאה מסתיימת, איפה שהרגליים של... יפה, יפה. איפה שהרגליים... יופי, אני שמח שאתה הגעת, הצלחת להיכנס, שמעון. איפה שהרגליים של לאה מסתיימות, שמה זה הראש של רחל, כאילו... זה פרצוף רחל, 10 ספירות, ופרצוף לאה מעליה. זה אפשר הרגליים שלה, תחת זה הראש של רחל. אז רחל, מי זה עיקר הבית? מי זה עיקר הבית? זה בפשט, זה לא... כן, האישה, אבל של יעקב, נכון, אבל בטח הן צודקות. אבל מי זה אצל יעקב אבינו? רחל, רחל זה עיקר הבית. רחל זה עיקר הבית. לאה היא יותר גבוהה. לאה היא בחינה יותר גבוהה.
אז האתרוג הוא מהמלכות, כן, אבל בעקרת הבית זה מדובר על רחל. לאה היא יותר גבוהה והביאה את רוב הילדים, 6 מתוך 12, חצי, 50% הביאה לאה. ורחל ושתי השפחות הביאו כל אחת 2, בלה וזלפה. היא הביאה את הרוב, 6 ילדים. שמעון, הרמקול עושה רעש, המיקרופון. אז הנקודה היא כזאת. אז מאיפה האתרוג, כשאנחנו עושים מצוות אתרוג למטה, מאיפה האתרוג מקבל את החיות שלו? אז הנה אנחנו אומרים, מנצח הוד יסוד, שזה נקרא חיצוניות, של הכלים, לא מהאור של הספירות, אלא מהכלים של הספירות, שזה אור יותר אב, ושל מי של מלכות של זיר אנפין של הצילות, והנה הכתובת המדויקת. אז משם, מהאלוקות הזאת, האתרוג מקבל, ואז שאנחנו מנענעים ומקיימים את המצווה של לולב, שקידשנו, מצוותיו, ציוונו, על נטילת לולב, אז אנחנו פועלים שם, איפה שהרגע הזכרנו את הכתובת הזאת. זאת אומרת שכל יהודי למטה, הוא פועל עם המצוות שלו למעלה. עכשיו, יש כמה מצוות, האישה היא המלכות, והאישה היא גם הבינה, אם הבנים שמחה, ובינה יתרה באישה, על זה דיברנו הרבה בשלושת השיעורים האחרונים. בשלושת השיעורים האחרונים דיברנו הרבה על הנושא של בינה יתרה באישה. אם אנחנו מדברים על שלום בית, אז צריך לזכור שהאישה היא מלכות. ואם האישה היא מלכות, מותר לצעוק על האישה? מותר לצעוק על המלכות? מותר לצעוק על השכינה? מותר לכעוס על השכינה? אבל יש לי נפש בהמית, זה קורה לבד. אז יש לך נפש בהמית, אבל יש לך גם חוכמה בינה ודעת. ועם החוכמה בינה ודעת שלך, אתה צריך להתבונן שאפילו... כן. שאפילו שאתה מאוד רוצה לצעוק עליה, ואפילו שהיא עשתה כך וכך, ואמרת לה, כן, ואמרת לה, אז אפילו, אפילו אחי, אם אתה מתבונן, אתה לא תעבור על שלום בית. כן. אז ככה. אז רוב המצוות הם באצילות, בזעיר אנפין דאצילות. אבל יש כמה מצוות שהן למעלה מסדר ההשתלשלות, שהן למעלה, למעלה, למעלה מכל המצוות. אחד מהם זה ברית מילה. ברית מילה זה למעלה מכל המצוות, ולא רק שלא ממשיכים אור באצילות, אלא זה אור, נכון, זה אור הרבה יותר גבוה מכל עולם האצילות. אבל מתי הוא מתגלה? רק כשמורידים את האורלה. ברגע שמורידים את האורלה, אז מתגלה האור הזה שהוא למעלה מסדר ההשתת שלו. יש כמה דברים שזה למעלה מסדר השתל שלו. זקן בגבר, אישה פטורה מזקן. אם מישהי רוצה לגדל זקן, היא פטורה. מילתא דבדיחותא. וברכת כהנים, שהכהנים מברכים את העם. בבית המקדש היו מברכים את העם עם השם המפורש. לא בשם הדנות. היו אומרים בשם המפורש, זה גם למעלה. זה גם היה למעלה מסדר ההשתלשלות, ו-13 מידות הרחמים. נכון, יפה. יפה.
הסדר הוא יעל ואלי, שיעל, בגלל שהצילה את כל עם ישראל, הקדוש ברוך הוא גמלה, שהייתה, יעל הייתה גויה, אשת חבר הקיני, הקדוש ברוך הוא גמלה, והביא אותה בגלגול בתור אלי, גם בתור איש, גם בתור כהן, וגם בתור צדיק הדור, וגם בתור נביא, אלי היה כהן. כל זה, יעל, גלגול הקודם הייתה, יעל ואלי זה אותו אותיות. יעל בגלגול הקודם הייתה אישה גויה, והיא עשתה משהו לא כל כך נחמד, היא הייתה אשת איש, הייתה אשת איש. יעל אשת חבר הקיני, איך קראו לבעל שלה? חבר. והם היו משבט קין. אבל היא הצילה את כל עם ישראל, היא הצילה... היא הצילה את כל עם ישראל. הסיסרה וכל כל העם שלו היו מציקים והורגים. חבר זה השם שלו. חבר זה השם שלו. לי קוראים ירון, לך קוראים ברוריה, לא קוראים חבר. זה השם שלו, חבר. היא הרגה את סיסרה, נכון? כן, שמורידים את האור של האורלה של התינוק, ולאו דווקא של תינוק, אנחנו עושים בריתות למבוגרים, אז מתגלה האור של למעלה מסדר ההשתלשלות, הרבה למעלה מהאור שאנחנו מדברים באתרוג, הרבה, האור שהרבה הרבה למעלה מסדר ההשתלשלות. מה שמתגלה זה מתגלה בכתר. האור זה הכי, הברית מילה זה הכי גבוה, זה מתגלה אור הכתר. ובאתרוג מתגלה אור המלכות של זעיר אנפין. הבנות מגלות את על ידי כל המצוות שלהם. יש לכם את המצוות שלכם, כל מצווה שלא הזמן גרמה. את אומרת ברכת המזון, את מגלה את האור. את מדליקה נרות שבת, את מגלה את האור. את נותנת אוכל לבעל שלך, את מגלה את האור, את נותנת אוכל לילדים שלך, את מגלה את האור, כל המצוות שאתם עושות, אתם עושות מלא מצוות, הנה עכשיו את לומדת חסידות, את מגלה את האור. אז האור של ברית מילה זה גילוי אור הכתף, רק שזה ככה, אורלה, חתכתי ואין יותר אורלה, אז התגלה האור, לא נוסף אור, התגלה האור של הכתף, השן כן אתרוג, כשעושים אתרוג, מתגלה, לא מתגלה, ממשיך אור לחיצוניות של הכלים, נצח עוד יסוד של הכלים של זעיר אנפין, למלכות של זעיר אנפין, שזה הרבה הרבה יותר, זה לאין ארוך יותר נמוך מהכתר. לכן מצוות ברית מילה, זה המצווה הכי גדולה בתורה. ומי שאין לו ברית מילה, לא קם בתחיית המתים ואין לו עולם הבא. אתם יודעים מה היה הברית הראשון שעשינו מכל הבריתות שעד היום הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו לעשות? הברית הראשון הייתה איתי אופרה פה. אופרה, כן, אופרה פה. הייתה גברת שהייתה עובדת יחד עם אופרה, אני לא אגיד את השם שלה, אבל אופרה ידעת על מי מדובר. הייתה עובדת איתה באותו חדר, הייתה המזכירה שלה, ואחרי זה היא עברה לאגף שבו אני עבדתי. והיה לה ילד, לא עלינו, לא על אף אחד בישראל, שבתור ילד קטן הוא עבר ניתוח מוח. הוא עבר ניתוח מוח. והניתוח נכשל. ובגיל 11 עשינו לו את הברית, לא על אף אחד בישראל, אני לא רוצה לצייר אתכם. החלק גוף העליון שלו היה כמו של ילד בן 11, והרגליים שלו היו כמו של ילד בן שנה, שם יצילנו. זה הברית הראשון שעשינו, הראשון. הייתה עובדת איתי אז במטה הארצי במשטרה, והיא אמרה לי, יש לי ילד כזה, צריך לדאוג לו לברית, ו... ברוך השם, הקדוש ברוך הוא סוטה, ומאז התגלגל מה שהתגלגל. מאז 73 אלף בריתות, 500 מקומות שונים בעולם, בזכות של הרבה. סיפרת לכם עם הרבה. בואו אני אספר לכם עם הרבה לחדשים פה.
ברוך השם. אנחנו בתחילת הדרך של הבריתות, מאוד לא היה קל. מכל התחומים, לא היה מספיק צדקה לשלם לחדרי ניתוח. בקיצור, ברוך השם. בקיצור, אני נסעתי לרבה, זה היה, ולפני שנסעתי לרבה, תשמ"ו, אנחנו היינו עושים ליוסף הצדיק ומתפללים שם, וראינו שם ניסים מופלאים, אנשים שהיו מתים קליניים התעוררו, אנשים שהיו צמחים התעוררו, לא מגזים לכם, יכול עכשיו לעלות על הקו רופא שיספר לכם על רופא, שיספר לכם מת קליני שהתעורר, זכות מה שהיה שם. כל מה שקשור. ואח של חבר שלי היה צמח, במשך הרבה הרבה זמן. כל הלילה עשינו בשבילו תיקון, גמרנו את התיקון ב-8 בבוקר, 6 בבוקר, לא זוכר כבר, זה היה לפני 30 שנה, 35 שנה. ב-10 הבן אדם התעורר, אחרי כמה חודשים שהוא היה בקומה, והוא אמר את הפרשת שבוע הנכונה. הוא אמר את הפרשת שבוע הנכונה, אחרי שכך וכך חודשים הוא היה בקומה. אז הגעתי לרבה, לפני שהגעתי לרבה, תשמ"ו, שהיינו נוסעים ליוסף הצדיק ומתפללים שם, אז הרבה הופיע לי בחלום, וראיתי את הרבה בתוך 770, 770 בניו יורק, מי שהיה, האנשים לא יכולות לדעת איפה זה, רק בווידאו אם הן יכולות לדעת, כי למה הן לא יכולות לדעת? כי עזרת נשים זה בדיוק מעל זה. זה בדיוק מתחת לעזרת נשים, אבל הגברים, כשנכנסים בכניסה האחורית, איפה שיש את הרמפה של הנכים, פונים שמאלה, יש שם את הספרייה של הרמב״ם, וסטנדר, צד ימין, יש עמוד צהוב, בזמנו זה היה עמוד חום, שם הרבה עמד, ואני בחלום רואה את הרבה, והרבה אומר לי בחלום, יישר כוח גדול על הנסיעה ליוסף הצדיק. עברו 4 שנים אחרי החלום הזה, והגעתי ל-770 וראיתי את המקום שבו הרבה ברך אותי בחלון 4 שנים לפני זה. זאת אומרת שאני הייתי ב-770 4 שנים לפני שהייתי שם במציאות. עכשיו, שכל החטאים שלך ילבינו כשלג. של כולנו. אז הרבי אמר לי, יישר כוח גדול על הנסיעה ליוסף הצדיק. עכשיו, תשנון, 1990, כשהייתי אצל הרבי, ישבתי שורה ראשונה, והיה את הבימה שהרבי עמד עליה, ואז בראש, יש לפחות כמה מאות איש באולם, ואז בראש אני שואל את הרבי, כבוד קדושת אדמו"ר, במחשבה, כבוד קדושת אדמו"ר שליטה, אם אני צריך להמשיך בבריתות, תראה לי סימן. אותו שנייה, הרבה מסתובב, זה היה באמצע תפילה, אותו שנייה הרבה מסתובב, מסתכל עליי, ועושה ככה עם היד. חבר שלי שישב שני ספסלים מאחוריי, אומר שקפצתי 1.5 מטר באוויר, לא ידעתי שאני יודע לקפוץ כזה גובה, אבל הרגשתי שהרבה לוקח את המנוע הישן, שם מנוע חדש, ומאז ועד היום 73,000 בריתות ב-500 מקומות שונים בעולם, זה תנועה אחת של הרבי, רק שתבינו. זה תנועה אחת של הרבי. אמן. כהנה וכהנה. אז טוב. אז לא רק... עדן, אחד מה-73,000 בריתות האלה זה בעלך, נכון? כן, ובמקרה גם בעלי בשיעור הזה. ברוך השם. טוב. אז כל הפירות בעולם
השורש שלהם הוא באצילות. כי למד כלים, 30 כלים, זה אצילות, אני לא נכנס לזה, זה קבלה, אבל יש לזה הסבר למה זה 30. כי זה 3 כפול 10, אני לא נכנס לזה עכשיו. ברוך השם. הוא היה בן 8, לא אני הייתי בן 8 כשמלתי אותו. את רואה? בן כמה הוא היום? בן עדן, בן כמה חיים היום? טוב, לא חשוב. אז היה צריך בערך 38, אז זה 30 שנה. אז היה צריך חכות 30 שנה, כי הייתי צריך לעשות לו ברית, ואחרי זה קרוב 30 שנה הוא ישמע את השיעורים. שתבח הבורא ויתרה. אז הכלים האלה, הם ירדו לבריאה יצירה עשייה. מה זה נקרא שהם ירדו? מה זה באלוקות ירידה? מה זה באלוקות זה ירידה? מה זה מיטה באלוקות שהמלאכים קדמאים מתו? מה, מת שם משהו באלוקות? אין כזה דבר. אז מה זה שקוראים מיטה? מה זה שבירה? אז כאשר משהו יורד מהדרגה שלו לדרגה אלוקות יותר נמוכה, הכוונה בזה שלצמצום, כבר הסברנו שצמצום זה ענווה, אז זה נקרא מיטה או ירידה, שהוא יורד מהדרגה שלו, אין שום דבר באלוקות לא מת, שום דבר באלוקות לא נשבר, אין דברים כאלה. למה קוראים לזה ככה? כדי שנבין שהיה שם איזושהי ירידה. מה הדוגמה לזה? חצי צדת. כשאדם הראשון חטא בחצי צדת, אז האצילות של היום, מה זה היה אז? היה בריאה. זאת אומרת שהאצילות ירדה לבריאה. אז מה שהיום האצילות זה היה אז בריאה. זה ירידה עצומה. זה ירידה של אין סוף. לא ירידת הכלים. שבירת הכלים זה ירידת האורות לעולמות יותר נמוכים. אז מה קרה בחצי צדת? מה, נשבר שם משהו? לא נשבר כלום. אלא מה שהיום זה הצילות, שזה אלוקות ביחס אלינו, אז היה רק בריאה. זו ירידה עצומה. כל מה שאנחנו עובדים 6,000 שנה, זה לתקן את החטא של עץ הדעת, ואז נחזור למצב של אדם הראשון לפני החטא, ומשם ומעלה. זאת אומרת שיגיע משיח באיזה מצב אנחנו נהיה, כן, נכון. כשיגיע משיח באיזה מצב נהיה, כמו אדם הראשון לפני החטא. זאת אומרת, כל העבודה של 6,000 שנה זה להחזיר את הכל לגן עדן. אדם אומר, וואי, איזה עולם, איזה רשעים, לכו לבית סוהר, תראו על מה יושבים אנשים. סיפרת לכם כבר. אנחנו נותנים שיעורים בבית סוהר, עכשיו לא, כי יש נגיף. אתה שומע על מה אנשים יושבים? צומח לך קרניים וזנף. אז בשביל מה כל העולם הזה? ירידת צורך עלייה. ירידת צורך עלייה. אז למה הקדוש ברוך הוא ברא את כל הרע בעולם הזה? כשהוא ברא אותנו בהתחלה, הוא ברא אותנו בתוך טוב, הוא ברא את האדם הראשון בגן עדן. וכולנו היינו כלולים באדם הראשון. כולנו היינו כלולים באדם הראשון. אז מה, האדם הראשון חטא ואני צריך למות? הקדוש ברוך הוא אמר לו, ביום אכלך ממנו מות תמות. יפה, אילנה. ואלפיים ימות המשיח. אלפיים ימות המשיח. אז האדם הראשון חטא ואני צריך למות? מה, זה הוגן?
לא, לא אדם הראשון חטא, אני צריך למות. מה שאני הייתי תפוס באדם הראשון על ידי הנשמה, והתאבתי לחץ עץ הדעת, על זה אני בא בכל הגלגולים. רק שנייה ברשותכם, ניתן זריקה קטנה. הרב, באמת, אני רבתי עם כולם. אמרתי להם, אל תאכלו מהתפוח. אף אחד לא הקשיב לי. באמת, כולם רבתי איתם ככה בשיגאון, אף אחד לא הקשיב לי, מה אני אשם? זה לא היה תפוח. מה שבע אלף שנה, ככה אני מתגלגל, הוא מספיק. כן, אבל על זה שהזהרת את כולנו זה טוב מאוד, אבל זה שלקחת ביס גדול, זה לא ככה. בטוח לקחתי ביס, הרב, בטוח. זה 100%. יאללה, שיבית משך צדקנו, מספיק מה, ביס אחד ככה אוכלים אותה? ברכה אחרונה, הנה. נעשה ברכה אחרונה וזהו, ויהיה בסדר, הרב, וזהו, יבוא משיח. כל הששת אלפים שנה זה הברכה האחרונה. אמן, כן, יהיה רצון. קיצור, אכלנו אותה. תרתי משמע. רונית כתבה את זה, כן? כן. ברוך הבא, נתן, מה שלומך? ברוך השם, תודה. קצת מילתא, דבדחו אותה קצת. אם מדברים על גן עדן, אני אספר לכם בדיחה שכבר סיפרתי לכם, אבל יש פה חדשים, אולי אתה לא שמעת אותה, נתן. זוג זקנים... הרב, אתה מתכוון, אולי אתה לא זוכר. מה שלא זוכרים זה גם בגלל האכילה בעץ הדת. כן, ברור, מה זה, זה הכי טוב, תמיד הכל נראה לך חדש. כן. אז מילתא דבדיחותא, זוג זקנים בני 95, אף פעם לא רבו בחיים שלהם, היו חרדים, עשו מלא מצוות, מלא תורה, הגיעו לגן עדן. הגיעו לגן עדן. עכשיו בגן עדן נתנו להם איזה וילה גדולה, חצי ארמון ואיזה אוכל טוב והכל. אז האישה אומרת לבעלה, נו, אתה רואה מה אתה אומר על הדירה החדשה שלנו? אז הבעל אומר לה, אם לא היית מאכילה אותי רק ירקות, כבר לפני 20 שנה היינו מגיעים לפה. טוב, אז לענייננו. אז היה, פה זה עניינים של קבלה, לכן אני לא מתעכב על זה. אז היה ירידת האורות, הכלים, האורות של הכלים, ירדו לבריאה יצירה עשייה, ומה קרה? ואין יוד מאמרות שבהם נברא העולם. מה זה יוד מאמרות שבהם נברא העולם? הקדוש ברוך הוא אמר במעשה בראשית, ויאמר אלוקים, ויאמר אלוקים, ויאמר אלוקים. כמה פעמים הוא אמר ויאמר אלוקים? זה 10 מאמרות, נכון? אבל כמה פעמים אמר... ויום, כתוב ויאמר אלוקים בבראשית, כמה כתוב? כמה פעמים כתוב? לא, קרוב, נו. 9 פעמים כתוב ויאמר אלוקים, אבל למה כתוב פה ואין 10 מאמרות? אם זה 9 מאמרות, למה כתוב 10 מאמרות? כי המילה בראשית זה גם מאמר. המילה בראשית זה גם מאמר, אז לכן זה 10 מאמרות. ובכל 10 מאמרות האלה יש את כל הבריאה כולה, כולל אותך ואותי ואותך. אנחנו בתוך 10 מאמרות האלה. ולא רק הגשמיות שלנו שם, אלא גם הרוחניות שלנו שם. מה שהקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה אותנו בכל רגע יש מאין. מה שאני רואה את עצמי עכשיו, אז מה שראיתי אותי לפני שנייה ומה שאני עכשיו זה לא אותו אחד. זה הקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה אותי בכל רגע מחדש. יש מאין. יש מאין. אז אם אני כל רגע מחדש, אז אשתי הרגיזה אותי לפני שנייה. אמרתי לה לא להשתמש 7 פעמים ב-3 דקות בכרטיס אשראי. אז היא שמעה בקולי, היא השתמשה 70 פעם, בשתי דקות, לא בשלוש דקות. זה יצבן אותי. אבל אם אני עכשיו בריאה חדשה יש מאין, אז
זה עצבן אותו, שהייתי לפני שנייה, כי אחרי זה הקדוש ברוך הוא ברא אותי יש מאין, אז אני מישהו חדש. אז אני מישהו חדש. אז זה עוד סיבה להתבונן למה לא לכעוס על האישה ולריב איתה, כי עכשיו אני מישהו אחר ממי שהיה לפני שנייה. הקדוש ברוך הוא ברא אותי יש מאין, יש מאין, יש מאין. כשאנחנו רואים את היש, אנחנו לא רואים את העין. זה בדיוק כמו המעברר, שיש לו שלוש כנפיים, אז הנה אני רואה אותם שלוש כנפיים, אבל אם אני מפעיל אותו, אני רק רואה כנף אחת. אז ככה אותו דבר ביש מאין, שהקדוש ברוך הוא בורא אותנו. אנחנו רואים את היש, יש, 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 לא רואים את העין. לא רואים את היש מאין, לא, יש מאין, יש מאין, את העין אנחנו לא רואים. העשר מאמרות, כל הבריאה כולה בתוך העשר מאמרות. וכל העשר מאמרות וכל הבריאה והכל גם בתוך המילה בראשית. בתוך המילה בראשית יש את כל הבריאה כולה, הכל. כל הטריליוני, כפול טריליוני נמלים שיש בעולם, בואו לגינה שלי, רק תראו כמה נמלים יש בגינה שלי. כמה סוגים של נמלים. נמלים כאלה בבוטות, לא ראיתי בחיים שלי דבר כזה. איזה גודל של נמלה. ונמלים פצפונות שאתה בקושי רואה אותם, וכל מיני באמצע, וכל זה כלול במילה בראשית, וכל זה כלול בעשרה מאמרות. ובטח כל שאר העניינים שבעולם. לא, לא הורג אותם. לא הורג אותם. אילנה, הן מתנהגות יפה, אני לא הורג אותם. עכשיו, איך זה יורד מהצילות אלינו? אז אתם כבר יודעים שיש שם משהו ממוצע מחבר בין הצילות לבינינו, לבין בריאה יצירה עשייה. מי זה? זה המלכות. שם השכינה. המלכות זה ספירה בהצילות. השכינה שם. התגלות השם בעולם משכינה, ממלכות והצילות, זה התגלות השם בעולם. אחרי זה, זה ירד עד בית המקדש, שם היה אלוקות בגלוי. כשהיינו עולים לבית המקדש הראשון והשני, אבל בשני לא היה ארון ולוחות הברית לא היה בבית המקדש השני. רק בראשון היה גילוי אלוקות גמור, היינו מתבטלים לגמרי. אז על ידי התלבשות בנוקד העשייה, מי זה נוקד העשייה? המלכות של העשייה. מהות במהות. זאת אומרת, כל הבריאה, פה למטה זה ממלכות עשייה, זה מאיפה זה ירד? כן, זה ירד ממלכות הצילות, משם לבריאה, משם ליצירה, משם לעשייה, ובסוף העשייה אנחנו, אז זה המשיך כל האלוקות הזה למלכות העשייה, ומשם אלינו. שהוא בחינת אלוקות ממש, אז גם, רגע, דילגתי על מילה, על די התלבשות בין נוקד העשייה, מזה נוקד העשייה, מלכות של העשייה, מהות במהות, כי זה אלוקות, אז זה אלוקות באלוקות, מהות במהות, אלוקות באלוקות, כי הכלים דעצילות נעשו נשמה בעשייה, זה כמו שהנשמה, הנשמה היא אלוקית, אבל היא מתלבש לנו בתוך הגוף. אז אותו דבר, הכלים, נוק, כמו שכתבת, ככה כותבים. אז כמו שהנשמה מתלבשת בגוף, זה אלוקות בתוך גוף, ועד איפה הנשמה מתלבשת, למדנו את זה באדמור האמצעי, עד לקליפות, כי הנפש הבהמית שלנו זה קליפת נוגה, אז היא מתלבשת עד הקליפה כדי לברר אותה. אבל זה נושא ארוך ולא לעכשיו, כי למדנו הרבה הרבה ממנו. כי הכלים דתילות נעשו נשמה בעשייה, זה כמו הנשמה בגוף, אז ככה הכלים של הצילות, ירדו עד מלכות, עד מלכות, לא צריך סיכום, אחרי זה זה יעלה ליוטיוב, תוכלי לראות את זה ביוטיוב עוד פעם, יותר מפעם אחת. אז זה נשמה בעשייה שהיא בחינת אלוקות ממש,
לפי שבאצילות יהיו וגרמו אחד, שהמעציל והנאצל זה דבר אחד בספירות וכלים, על ידי החיות שהוא מחיה אותם, ועל ידי התלבשות מהות הנשמה במהות הכלים, דנוק, דעשייה נתבה את רוג. אז מה יוצא? יוצא שאנחנו, כי זה רצון של הקדוש ברוך הוא, שאת רוג יהיה בארבעת המינים בסוכות. אז אם אנחנו עושים על נטילת לולב בית רוג, אנחנו ממשיכים אלוקות מהצילות עד לפה. אם נעשה את אותו דבר על בננה, אפרסק ושני שיזיפים וגוזים, נעשה את ההמשכה של האתרוג? לא נעשה כלום. מקסימום נכניס את זה לבטן ונשמין, אבל לא נעשה שום המשכה של אלוקות. למה זה כן עושה המשכה של אלוקות? כי ככה הקדוש ברוך הוא רצה. זה הרצון של הקדוש ברוך הוא. שבתפילין יהיה המשכה, ורק תפילין כשרות, עם תפילין פסולות, אפילו רק חתוך טיפה מהיות, טיפ-טיפה חתוך מהיות, כבר לא עושה שום המשכה של אלוקות. אז היהודי הוא כלי נפלא של המשכת אלוקות. אנחנו לא רואים את זה, נכון, הצדיקים כן רואים את זה, ולעתיד לבוא מתי, בתחיית המתים גם נראה את זה. כל מה שעשינו פה, כן, נכון. כל מה שעשינו פה, בתחיית המתים נראה את זה. ועל ידי התלבשות מהות הנשמה במהות הכלים, מי זה יהיה הכלי? האתרוג. דנוק דעשייה, מי זה נוק דעשייה? מלכות דעשייה, מלכות של עולם העשייה שבו אנחנו נמצאים, נטבע האתרוג. נמצא, כשתופס האתרוג הוא מנענעו כלחתו, למה כלחתו? כי אם זה רק חצי אתרוג, לקחו אתרוג, חתכו אותו. ועכשיו תעשה מצווה בסוכות. זה עולה למצווה או לא עולה למצווה? לא עולה למצווה, אין מצווה חצי אתרוג, אין כזאת מצווה. רק האתרוג שלם, אם האתרוג חתוך, זה לא מצווה. ואין הבדל אם אתה לוקח לימון או חצי אתרוג, זה וזה לא פועל כלום. ברגע שאתה תופס את האתרוג ומנענע אותו כשהוא קשר, זה תופס ממש חיותו המלובש, מה אתה תופס? את החיות האלוקית. מלובש באתרוג, כי השם ציווה שזה יהיה אתרוג. אם תיקח אפרסק במקום אתרוג, לא תמשיך שום חיות אלוקות. כי הקדוש ברוך הוא לא ציווה על אפרסק, הוא ציווה על אתרוג. חיותו המלובש, כן, יפה, כל הכבוד. מלובש בו מנוק דאצילות, אתם יודעים כבר מי זה נוק דאצילות, קנות זה מלכות דאצילות, המיוחדת באור אינסוף המעציל ברוך הוא. אז אם ככה, לאן הגענו כאן? הגענו שנכון המשכנו המשכות מעולמות, אבל מי נותן את ההמשכות לעולמות? מי נותן את החיות לעולמות? המעציל, הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, זה שזה אחרי זה יורד בסדר מדרגות והשתלשלויות וצמצומים, צמצומים, צמצומים, זה הכל טוב ויפה. והדוגמה שאנחנו נתנו אתמול ואלף פעמים נתנו, זה הדוגמה שאתה כל כך אוהב את הילד שלך או את הנכד שלך, כל אחד לפי ערכו, אז אתה נותן לו סוכריה, אבל אם אתה כל כך אוהב אותו, אתה שופך עליו מסעית של סוכריות, הוא לא יכול לקבל את זה, זה עודף. ולכן צריך לתת לפי הערך של הבן אדם, סוכריה אחד, לפי הערך שהוא יכול, לפי הערך שהוא יכול לקבל. אז ככה הקדוש ברוך הוא, אם תן לנו מלא אלוקות, נתבטא לגמרי, לא נהיה. כי זה גדול עלינו. עוד דוגמה, שאם יש לנו עיניים, משתבח שמו לעד, אני רוצה להסתכל על השמש, כמה אני יכול להסתכל על השמש? שנייה או חלקיק השנייה. ואם מישהו יסתכל על השמש 5 דקות, מה יקרה? הוא יהפך לסגין האור, הוא יהפך לעיוור. למה? כי זה עודף אור. אז זה עודף אור גשמי, אז מה עם עודף אור אלוקי עד אין סוף? אז הקדוש ברוך הוא צמצם את הכל. צילות, בריאה, יצירה, עשייה, עד שאנחנו נוכל לקבל את האלוקות. אז גם את האתרוג שפועל בעולמות העליונים, וגם התפילין, וגם הנרות שלך, וגם ברכת המזון שלנו, והכל והכל והכל, זה הכל פועל בעולמות, אבל את מי ההמשכה? ומי נותן את ההמשכה? המעציל. אין סוף ברוך הוא.
הוא ממשיך. הוא ממשיך את כל ההמשכות. טוב, הגענו בדיוק. הרב, מה את יכולה להתייחס לשאלה ששאלתי, בבקשה? אני לא ראיתי, כי שאלו מאז 1,000 שאלות, אז תכף אני אתייחס, רק יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו.